ג'יימס ג'ונס עם 17, ואנחנו עכשיו עם... שעברתי למשחק של פורטלנד, ראיתי פתאום את ג'ורג'וויץ'. בדיוק. והוא כל כך זוכר מהקריירה שלו את העונה, חצי עונה שלו בפורטלנד. אנחנו עם מכבי תל אביב מול מילאנו מוקדם יותר הערב ביורוליג, משחק הראשון של ג'ורג'וויץ' כמאמן מילאנו. אני לא יודע אם הוא עושה דברים מקצועית, אבל הייתה לו נוכחות שם מהקווים עם החליפה היפה ומין סטייל כזה של אני לא מדבר אבל אנשים יעשו דברים יותר טוב. וקלאודיו דיו קולדבלה כנראה הקשיב, קולדבלה עם 16 נקודות, הפצצה גדולה מהשלוש, קלאבריה זה יותר צפוי, מכבי תל אביב, אבל בעיקר צוגה נרפית של מכבי תל אביב, מהסוג שאנחנו לא זוכרים כבר הרבה מאוד זמן. בשלב מסוים אנטוני פארקר לקח את המשחק עליו, ניסה לנצח אותו לבד, כי באמת לא הייתה ברירה. אז נכון שניקולה וויצ'יץ' לא היה, וכשמכבי פוגשת קבוצה פיזית שמנטרלת אותה, הרבה יותר קשה לה, מפני שוויצ'יץ' הוא החלק העיקרי של ההתקפה המסודרת שלה, אבל בסך הכל, וזה בא לידי ביטוי בעיקר, בנפילה האיומה ברבע הרביעי. מכבי השנייה התחלפו בסלים, והכל יהיה בסדר. מכבי לומדת את מה שהיא מנסה לחנך את כל אירופה, שלשה לא טובה, זריקה לא טובה מצד אחד, מולידה שלשה בצד שני, תוך 5-6 שניות, פעם אחת נראית מכבי יותר חודרת, כמו מה שעכשיו שרון ססון עושה. יפה, פעם ראשונה ששרון ססון עושה את מה שהוא יודע לעשות מצוין. הכדור הוא של אנטוני פארקר, שרואה שאפשר להיכנס, ושם את זה יופי של התקפה לאנטוני. הנה איבוד כדור שלו. כן, מכבי, יש קודם כל הכניסה הנהדרת הזאת של פארקר, שלא ראינו אותה מן הכלום, סוף סוף המשחק במכבי היה קצת מרווח, אפשר לפארקר לחדור, גם בסטון חוסם שם את גרנט, לא מאפשר לו למכבי, כועסים עליו שהוא לא לקח ריבאונד הגנה, אבל גם מכבי קצת יותר מדי חילופים חפוזים. אני לא יודע אם בגלל זה הוא יוצא, כי טל בורשטיין חוזר וקרק פני... לא, אבל הוא לא לקח שם ריבאונד, למרות שהוא חטף עכשיו כדור, והיה בכל זאת מגיע לעוד איזה מנדט. שואו טיים, וויל סולומון, סל יפה מאוד. רק הוא יכול לבצע עבירות מטופשות כאלה. כן, עבירה של בסטון. שלישית. למייסיו בסטון, הנה כאן התעלול שמעולל וויל סלומון, אבל אחר כך בא... של מילאנו, אבל הנה הלחץ על חצי מגרש, עושה את שלו באזור קו החצי, ללחוץ יותר חזק את בולרי, וזה יביא חטיפות. קולדבלה על פארקר. פארקר קופץ אחורה ושם את הכדור. איזו זריקה נהדרת של אנטוני פארקר, לוקח את המשחק על עצמו. הוא כמעט בגיל שלי, והוא זאת כמו משוגע וקולע כמו משוגע. אחלמה, נותן לכדור לגרין, עבירה של דידיאנה. נכון, וסל. וסל. זהו, גרין בחור חזק. בן דוחף קצת עם יד ימין שלו. מאבד את הכדור, עבודה נהדרת של גרין בהגנה. עכשיו בורשטיין. הנה בא דרק. יש! שלוש נקודות של דרק שרפ. לא שאני רוצה להבריח את הצופים לאיזשהו מקום אחר. כי תמיד יכול לקרות נס, כידוע, במיוחד שאתה לידי. הנה בבקשה, דרק שרפ חוטף הכדור, גלנדה בא לעצור אותו, גלנדה עוצר אותו בעבירה וסל. לא, אין עבירה, רק סל. לא, רק סל? היה, הייתה גם עבירה. גם טוב, יום.